רגע, אני פה קופץ לי. קודם כל למה אנחנו תקועים פה למטה, תוך כדי תסביר מה הפלג עושה פה לאופנה שלו. קודם כל שייתן לנו הסבר למה אנחנו לא עולים למעלה. אוקיי, קודם כל זה באשמת בר ופלג. אני מביא לו את הפטיש, פטיש 5 קילו. בר ופלג פחדו פה בעלייה. והנה הם הצעירים פה. התחלתי להשתין באמצע העלייה מרוב פחד. אז לא עלינו. מרוב פחד על סיוון. עלה. סיוון הצער, אמרתי לו, סיוון חכה, אני מפחד. מפחד עליך. אבל הוא לא מצא. וסיוון אומר לי, זוז מפה, אני עולה ברבק. הוא אומר, לא. בוא נראה, תעזוב אותך סיוון, ואז... עכשיו, כל הסיפור פה נתקע בגלל הבורג של פלג פה, של הברקס, שפלג בעזרת כלים מהייטק תקופת האבן מסדר את זה. אם הוא לא היה נתקע ועוצר את כולנו, היינו ממשיכים עד למעלה. כן. אבל פלג בעייתי הוא... יש לו בעיית... לב ל...
אתה תחזק אותו עם איזה בלייר. עם בלייר. בלייר. נכון, בלייר. שימו לב, יש פה שני מהנדסים. יש פה מהנדס אחד טוב. אתה מהנדס? אחד טוב. ואחד חפש.